כאן רואים המרכז ליוגה טיפולית. תרגול להירדמות. שכבו בתנוחה שבה אתם רגילים להירדם. היו בנוחות. תחילו להרגיש את הגוף. התחילו להרגיש את כפות הרגליים. יכולה להיות כל תחושה בכפות הרגליים. מגע השמיכה, הבד, תחושות בתוך כף הרגל, או על פני האור. תוכלו לדעת מהי תחושה בכך שתעצמו את עיניכם ותנסו להרגיש את האיבר, לצורך העניין את כפות הרגליים. יכולה להיות כל תחושה שהיא בכפות הרגליים. דקירות, נימול, זרמים שונים, תחושה של התכווצות או התפשטות, לחצים, או אפילו כאבים קטנים. נסו להתבונן בתחושות באופן ניטרלי. מניין אתם יודעים שיש לכם כפות רגליים, מבלי להסתכל עליהם. רק הרגישו אותם. רק הרגישו אותם. נסו להרגיש את כל התחושות. מהעדינות ביותר ועד הבולטות ביותר. לכל התחושות יש מכנה משותף. הם כולן ברות חלוף. הן כולן חולפות, באות והולכות, באות והולכות. הרגישו את מלוא התחושות בכפות הרגליים. ואז התחילו לעלות מעלה. עם המודעות שלכם, עם תשומת הלב שלכם. הרגישו את הקרסוליים. הרגישו כל קרסול בנפרד. שוב כל תחושה שהיא. אם תמתינו בסבלנות, תוכלו להרגיש תחושה בכל מקום בגוף. אנחנו כרגע מתמקדים בקרסוליים. כל תחושה שהיא. נפגוש אותה באיזון, ללא שיפוט, אפילו אם היא תחושה מוכרת. ננסה לפגוש אותה כמו בפעם הראשונה, אם היא מילא ברת חלוף. נרגיש את הקרסוליים כפי שהם עכשיו. נתחיל להרגיש את בסיס השוקיים ולאט לאט נעלה עם המודעות שלנו, עם תשומת הלב שלנו במעלה השוקיים. נוכל להרגיש תחושות בתוך השוקיים, בעצמות ממש. נוכל להרגיש על פני האור. כל תחושה שנרגיש היא בסדר. וגם אם לא נרגיש שום תחושה, זה גם בסדר. נעלה מעלה ביסודיות ובאיטיות. נשמור על איזון ונרגיש כל תחושה. במעלה השוקיים, מאחורי השוקיים, בקדמת השוקיים, בצד הפנימי של השוקיים, והחיצוני,
עד גובה הברך. ועכשיו נרשה לעצמנו להרגיש כל תחושה שהיא בתוך השוקיים, במלוא חלל השוקיים. ננסה לא לזוז, לא לשנות תנוחה. במקום זה להיות נינוחים, להיות מאוזנים. נרגיש כל תחושה בכל שוק ימין, כל תחושה בכל שוק שמאל. ושתי השוקיים יחד, יחד. ואז נרגיש את בסיס הברכיים, ולאט לאט נבוא במגע עם התחושות בברכיים. בברכיים יש תחושות אחרות, בדרך כלל תחוסות יותר. ננסה להרגיש את מלוא התחושות, וממש לחדור עם המודעות תחת כל התחושות, ולו התחוסות ביותר, ולגלות שם תחושות עדינות יותר, או חום, או קור, או דקירות, או לחצים, או הזעה. ננסה להרגיש באיזון את כל התחושות בברך ימין. ואת כל התחושות בברך שמאל. ועכשיו את שתי הברכיים יחד. יחד. נמשיך לעלות במעלה הרגל. ומעלה רגליים, ונתחיל לחוש את הירכיים מלמטה. נטפס בסבלנות ונסרוק מעלה את התחושות, את כל הדקירות והלחצים. את הדקירות, את התחושות, את החום ואת הקור, במלוא חלל הירכיים. בירכיים יש הרבה חלל פנימי, הרבה מקום פנימי. להרגיש ולחוש. נבוא במגע עם כל תחושה בשלום, באיזון. כל תחושה חולפת. ננסה להרגיש את מלוא התחושות בירך ימין. מבחוץ ומבפנים. את מלוא התחושות בירך שמאל. מבפנים ומבחוץ. ננסה להיות בסבלנות עם כל מקום, גם שיש בו תחושה וגם שאין בו תחושה. גם אם יש בו תחושה תחוסה יותר או כלילה יותר. כולם באיזון, כולם תופעות חולפות.
ואז נתחיל להרגיש את המפסעות ונסרוק את התחושות באגן, במפרקי הירך, בבטן התחתונה, בגב התחתון ביותר, עצם הזנב, בסיס עמוד השדרה, ואז נתחיל להרגיש את התחושות בבטן, לאט לאט נטפס ונרגיש את התחושות בתוך הבטן, את מערכת העיכול, באיזון, נפגוש את כל התחושות באיזון. נרגיש את המותניים, לא ניתן לאף מחשבה לחדור לכאן, רק נרגיש, רק נחוש את המותניים. משם נרגיש את הגב התחתון, נבוא במגע עם כל מקום בגב התחתון. מניין אנחנו יודעים שיש לנו גב תחתון? בלי לזוז. יכול להיות שאנו שוכבים עליו, או מגע בד הבגד עם הגב התחתון, גם זו תחושה. יכולה להיות כל תחושה, כל נימול, כל דקירה, כל כאב קטן או כאב גדול או לחץ או התפשטות או הזעה או חום או קור. נטפס מעלה ונרגיש את הגב המרכזי, נתקדם עם המודעות שלנו מעלה במעלה הגב, נפגוש בכל תחושה באיזון, ואז אנחנו מגיעים לבסיס השכמות. נרגיש את השכמה הימנית, נרגיש את השכמה השמאלית. מאוד נתעמק בתחושות שם, את עמוד השדרה בין השכמות. עד ממש חגורת הכתפיים. נרגיש את שתי השכמות יחד. יחד. ואז נרגיש את הכתפיים, את חיבור הכתפיים לצוואר. ואז נרשה לנו להרגיש את כל הגב, כל הגב. ואז נעביר את תשומת ליבנו חזרה לבטן. ונתחיל לעלות מעלה ולחקור ולבוא במגע עם כל התחושות במעלה הבטן. יכולה להיות
תחושה על פני האור או בתוך הבטן. מקום רגיש או מקום רדום, אנחנו נפגשים איתו באיזון. את בסיס הצלעות, ואז נטפס במעלה הצלעות, נרגיש את מרכז בית החזה, כל תחושה שהיא בבית החזה הימני כולו, כל תחושה שהיא בבית החזה השמאלי כולו, בית החזה העליון, בסיס הצוואר, ואת שתי הכתפיים. משם נעביר את תשומת ליבנו לקצות האצבעות של יד ימין. נרגיש את כל הדקירות הקטנות ביד ימין. את כף יד ימין. כל תחושה שהיא בלי לזוז, נבוא איתה באיזון. באיזון מוחלט. ואז נרגיש את גב כף יד ימין. מלוא התחושות בכף היד הימנית. פרק כף היד הימני. ואז נתחיל לעלות מעלה במעלה האמה הימנית. נטור, נחקור, נבוא במגע עם כל תחושה שהיא באמה הימנית. יכול להיות על פני האור, יכול להיות ממש בתוך האמה, ונביט בכל התופעות האלה כבאות והולכות, כל התחושות זמניות. נרגיש את מכלול התחושות באמה הימנית. באמה הימנית. ואז כל תחושה שהיא במרפק הימני. ונמשיך לטפס מעלה ולחוש. כל תחושה שהיא בזרוע הימנית. אנחנו מטפסים לאט ובחקירה, בקשב ובתשומת לב. כל תחושה במעלה הזרוע הימנית, עד קו הכתף, ואז נחוש את מלוא התחושות בזרוע הימנית. כתף ימנית. ואז נעביר את תשומת ליבנו לקצות האצבעות של יד שמאל. נרגיש את כל הדקירות באצבעות של יד שמאל, כף יד שמאל, גב, כף, יד שמאל. אפשר להרגיש כל אצבע ואצבע ממש בנפרד. בסבלנות.
נרגיש כל אצבע ואצבע. ואז את מכלול התחושות בכף היד השמאלית. ואז את פרק כף היד השמאלית. ואז נתחיל לטפס עם המודעות שלנו במעלה האמה השמאלית. נרגיש את התחושות על פני האור או בתוך האמה. כל תחושה שהיא טובה, זמנית, באיזון. ואז נרגיש כל תחושה שהיא במלוא האמה השמאלית. מלוא האמה השמאלית. ואז את המרפק השמאלי. ונתחיל לעלות עם המודעות במעלה הזרוע השמאלית. נחוש ונבוא במגע באיזון עם כל תחושה של מציאות הזרוע השמאלית. נרגיש ונחוש את מלוא התחושות בזרוע השמאלית. ואז נעלה לעבר הכתף השמאלית. ואז את מלוא התחושות ביד השמאלית. מלוא התחושות ביד הימנית. ואז פשוט ננסה להרגיש את שתי הידיים יחד. ונירגע לתוך הקשב, לתחושות, באיזון. נתחיל לטפס מעלה במעלה הצוואר. נרגיש את הצוואר, כל תחושה, כל תחושה סביב הגורגרת. בעורף. במלוא חלל הצוואר. ואז נרגיש את הסנטר. בפנים יש לנו תחושות עדינות מאוד, לפעמים אפילו מדגדגות, כל מיני דקירות קלות, קטנות ועדינות. ננסה לא לגרד. ולבוא במגע, מאוזן, אפילו עם התחושה מאוד משתנה ומאוד מפתה. אף תחושה, אף תחושה לא מפרה את השלום הפנימי שלנו ואת האיזון. נרגיש את הסנטר. כל התחושות מסביב לשפתיים. בלך היין. נרגיש את אוזן ימין.
ואז את אוזן שמאל. מניין אני יודע שיש לי אוזן שמאל? אני מרגיש אותה. ואז את שתי האוזניים יחד. יחד. משם נרגיש את האף, פתח הנחיריים, את קצה האף, מלוא התחושות באף, ואז את עין ימין, את עין שמאל, את הגבה הימנית, את הגבה השמאלית, את הרקה הימנית, את הרקה השמאלית, נרגיש את המצח כפי שהוא עכשיו ללא שינוי, ומשם נעבור לבסיס הגולגולת בחיבור עם עמוד השדרה, ונתחיל לטפס במעלה החלק האחורי של הגולגולת, ונרגיש כל תחושה, יכול להיות כל תחושה של דגדוג, נמלול, דקירות, ואז נסרוק את כל כתר הראש, אם נחכה בסבלנות נוכל להרגיש כל תחושה בכתר הראש. קודקוד הראש, ומכאן אפשר לרדת מטה באותו האופן ולסרוק כל תחושה במורד הגוף, חלק אחרי חלק, בסבלנות וביסודיות ובאיזון.